שלום לכולם. היום אני אשחק במיינקראפט בשחקן המקורי שלי. סקין, צילמתי. אוקיי, אני מכון הערוץ הזה של אורז'ר במיינקראפט. אז זה, עשיתי את הסיסמה, היא עבדה לי. הנה בואו נראה לכם עכשיו. הנה אתם רואים, סתם, שכחתי את הסיסמה פתאום. הנה אתם רואים, שכחתי את הסיסמה, וואי. בואו נראה לכם את הסרטונים, הנה אתם רואים. הנה, סרטון עם מוגבי. 61 צפיות. אני מתחיל. שלום יוטיוב. היום אני אשחק במוגבי פרק 3. אז אני מדבר. כן, באמת זה אני. זה הערוץ של דוד שלי רק. דיברתי איתו מתי שציינתי את הסרטון פרק 3, את פרק 2. עכשיו זה פרק... טוב. אני עכשיו אתחיל רגע. שלום לכולם, היום אני משחק במיינקראפט עם שלו. הייתי כולה בן 7 בכיתה א'. שקרן סתם. אול בייביס. לא! פאקינג, יש כאלה שהצליחו. נכון, לא הצלחתי, עכשיו אני מלך, אני יכול הצלחת? להצליח. לא, פה למטה. תיפול למים ואז תעלה למעלה מהמים. יש לי לאגים. יש! לא! נפלתי גם. יש שם תיבה. שלב, איפה אתה? יש לי מלא נהגים. בורח ממישהו. הנה אתה! תהרוג את מי שמרביץ לי. חכה. אין מטבע כלום. הרבה נהגים. איי. לא הרג אותך? לא. אותם חיפשתי, שילי רבק. אוקיי, אנחנו פה בניסיון נוסף של Left 4 Dead 2 בשלב החמישי הפעם. יש לי את המשחק הזה, היה לי. טוב. אוקיי! בואו נתחיל. אני אשחק גם בשרת הזה. ונרשמתי לשרת הזה. אני לא זוכר אם צילמתי. לא. אני... ממוג'ומאקר העברתי את כל הדברים ממוג'ומאקר אליו. והיה לי תפוח מוזב, מישהו זרק לי תפוח מוזב והעסקתי. רק שמקווה שמישהו... אף אחד לא ירוג אותי, אבל זה הגנה 3. טים, בסדר, טים. אני לא יכול, עדיף שאני לא אהיה... אם אתם קוראים, אם אתם קוראים, עדיף אל תעשו אקים. אם אתם יכולים למצוא אתכם מקים, מה יקרה? איזו רמבן, וזה שרת כיפי, אם אתם... אז ככה זה. הבנתם? כן. הוא נגדי, הוא נגדי. אוי, פאקינג בתלונה. מגיע. תמות, יא... חמור בן זונה. טוב, הדברים שלי שמה. שיט הולכים. אז אין, אסור שיקח. שיט. בדרך לשם אנשים. נתפוס את זה מהר שם. שיט, לא לקחו את זה. לקחו. טוב, לקחו באמת, יאללה. בוא! ויתרתי על זה, על תפוח מוזב. נכון, עשיתי טעות. זאת כבר! יש ז'אבה! ז'אבה!
משעמם, צץ. כל מוני זה הכסף. יש לי 210, אני... כפי שאתם רואים, נרשמתי לפני זה כמה ימים. אסור לו במחשב, אני לא יודע מה קרה. יש בעיה. לא, הכל בסדר. שלום, אני מצלם כרגע סרטון. מה, מותר לך במחשב? לא, עכשיו אני אשמע אותך. תגיד משהו? משהו? לא, אני לא אשמע, חכה רגע. עומדים לקנות לו שחקן, אתם יודעים? יוף, הולי פאק, בסדר? שלב! אתה שומע אותי? אני לא שומע אותך. שומע. משהו. אני מוג'מאקר. אני מוג'מאקר. אני ג'מאקר. בנסון. מי הוא בכלל? מי? וואו, רוצה אוקיי. יודעים מה לעשות. צריך להראות לך תקשו את המיינקראפט לספוג את זה. כן, עכשיו אני מוציא את האינטרנט ככה. כן, שלב הוציא את האינטרנט, חבר'ה. באמת, זה הדרך הכי טובה בעולם. נראה לכם את זה. אני כבר אחזור. אוי, עשיתי ביטוי פעמיים. חזרתי והאיש הזה, אז עכשיו הוא יודע, נכנסתי במוטומה כי אמרתי לו, אני 110 מסי, נו קיל, אני 110 מסי, והוא רשם אוקיי. כאילו ואז נכנסתי לשחקן 110 מסי ואז אמרתי לו אני מוטומאקר, אז הוא אמר אוקיי, עכשיו הוא איתי. עכשיו אני לא יודע, הוא קנה חרם דיימונדס ומשדרג אותו. אני לא יודע. אני לא יודע.
שנייה אחת חבר'ה. מה זה? זה השתנה. כן, שתיהם אותו דבר, סליחה על הרעש. של... סגור. אוי. עדיף שתהיו כמובן עושים ככה, באמת זה ממש טוב. כבר יחזור.